נגיעה של תורה. דבר תורה יומי מפי הרב אברהם דן. ויותר לאוצר לא נוגע בזמן, מחפש לי מהות רגע עושר קטן. יודע מי שהוא איתי כאן, מי שהוא איתי כאן. שמעתי מעשה אמיתי שהיה על איזה אבא אחד שהוא גם היה חיים מתירנות, והוא יום אחד נתקע בעבודה באילת, האוטו שלו נתקע, התקשר לאשתו, אמר לה, אשתי, אני יושן באילת, מחר אני אתקן את האוטו, אני אחזור. אדם שאין בו עירת שמיים, הלך, ישן במלון, פחז עליו יצרו, נכנס בו יצר הרע, חוץ מגבותכם, אמר, מה אני יכול לעשות כל הלילה? מה עשה? הזמין אישה פורצה אליו לחדר במלון. מי רואה אותו? אף אחד לא רואה אותו. כביכול, אדם שהוא יראה שמיים, הוא יודע, בורא עולם רואה כל שנייה מה אתה עושה. עם מי אתה מתכתב, מה אתה מדבר, מה אתה מדבר בעבודה, מילים מיותרות. בורא עולם רואה את הכל. אדם שהוא יראה שמיים, יודע, הוא לא זז, כי הקדוש ברוך הוא רואה אותו. מתנהג כמו שצריך להתנהג. אבל אדם שאין בו יראת שמיים, היא רואה אותי. רבותיי, תקשיבו. אותו בן אדם מתארגן והתכונן לקראת התאווה שהולכת להגיע אליו, והנה דפיקות בדלת. הוא פותח את הדלת, רבותיי, ואת מי הוא רואה? הוא רואה את הבת שלו. רבותיי, הבת שלו עבדה במקום הזה של הנשים הפרוצות, ובמקרה, אין מקרה, השם רקם, הוא הזמין פרוצה ושלחו לו את הבת שלו. רבותיי, הוא קיבל דום לב ומת במקום. תחשבו, בן אדם חי כל החיים שלו ככה, חיים התירנות, פריצות. תראו מה קורה בסוף חייו, איך הבן אדם הזה מת מבושה. פתאום הבת שלו, שהוא חינך אותה כל החיים לחיים התירנות, מה לעשות, הגיע למקומות כאלה. אף אבא לא רוצה, אבל מי שלא הולך עם הדרך של התורה, אי אפשר לדעת איפה הילדים שלו יגיעו. ותראו מה קרה, הבת הזאת ראתה את אבא שלה מת לה בפנים, עשתה שינוי בחייה, חזרה בתשובה שלמה וכתבה ספר שלם על כל החיים שלה. בסופו של דבר יצא מזה דבר טוב, אבל המוסר אלינו, אל תתייאש מן הפורענות. אל תחשוב שאם עכשיו אתה נהנה ופורק עול ומחלל את השבת ומחלל את התפילין ומחלל את התארת המשפחה ועושה מה בא לך, אין מי יאמר לך מה תעשה ומה תפעל, זה לא יארך לזמן ארוך. בסופו של דבר רק האדם יסבול, כי מי שהולך נגד בורא העולם, בוודאי, בוודאי שאחריתו לא תהיה טובה. אומר התנא, תפסיק להרהר אחרי מי שאמר והיה העולם. אתה יכול לחגוג כמה שאתה רוצה. גם במועדון יש שעה שמורידים את השלטר, נהיה חושך. כמה אפשר לרקוד ולהשתולל? בסוף יש שריקת סיום, אדם צריך לעמוד מול האמת הזאת ולא להתבלבל. לפעמים אדם נמצא בבית המדרש, הראש לא במקום אחר. תדעו לכם, אין כלום ברחוב. אין כלום, התאוות הם כמו זיקוקים, אתה אומר, איזה יופי, איזה יופי, בסוף זה נעלם, לא נשאר כלום. ומהתאוות לא רק שלא נשאר כלום, נשאר גם דברים יותר גרועים. אבל במצוות, סיפוק לנשמה, שמחה אמיתית, תואר הלב,